יותר אוויר, הוא מבצע ניקוש בצורה כזאת. במידה ויש נוזל, אנחנו נשמע, בסדר? איזה שהם, בדיוק, איזה שהם ראשים של נוזל, ביבוע. במידה ושיש אוויר, אנחנו נשמע איזשהו עד. תתארו לכם עכשיו שגם האוויר וגם הנוזל נמצאים איתו באחד. זה לצורך רק הדגמה, בסדר? גם זה וגם זה, כאן הפגיעת חזה שלי. הריאה השקופה תקינה לגמרי? כן, הריאה הזאת כביכול תקינה. תארו לכם שפה שתי הפגיעות שלי נמצאות, יש? גם הוא ריאה אחת יותר גדולה מהשנייה. נכון. סביר להניח שהוא איזשהו הבדל, נשמע פרדוקסלית, איזשהו הבדל, בסדר? מצוין. כרגע אני רוצה איזשהו משהו מיידי, קדימה לפרוסי נידל. לפרוסי נידל, איפה הפקה נידל שלך? קדימה, להגיש לי נידל, מה? כמובן שהרופא עם כפות רגילות, לא צריך כפות סטריליות. כן, חיטוי. מה זה? אני רופא, לפתוח לי את זה. קדימה. לפתוח לי, קדימה. שימו לב שהחובש שלנו תמיד צריך להיות צעד אחד לפנינו, להיות כמה שיותר שפיץ. כרגע אני בודקת באמת אמצע קו קלביקולרי, 1, 2, 3, כאן, באה והולכת לחדור. חיטוי, לפתוח לי את הוונפלון, לפתוח לי את הוונפלון, קדימה, בזריזות. שימו לב איך זה מתבצע, לא אקופלסט כבר. הרופא בא בצורה כזאת, דוקר, וכרגע האוויר יוצא החוצה. איך אני באמת מבצעת לצורך העניין את הקיבוע שלי? פח מחטים יש? קדימה, בריצה, טוטו, נביא פח מחטים, בריצה. איך אני באמת מבצעת להחזיק את זה? איך אני באמת מבצעת להיזהר? איך אני באמת מבצעת את הקיבוע שלי? שימו לב, לא, תביא את המקופסט שיש לנו מעל, בפקן נידל. איפה? כאן, הפקן נידל שלנו, להביא את זה, מצוין, לפתוח את זה. אתה כמובן מגיש לי, לא צריך, אנחנו רוצים לראות שאנחנו מסתדרים בלי. יפה. באים בצורה כזאת, לוקחים איזושהי רצועה. בצורה כזאת, שימו לב איך מבצעים. המטרה שלי לא לחסום את זה כרגע, מתנקז כל פעם אוויר החוצה, בסדר? אני באה מעל הכנפון, מקבעת, ומעל הכנפון השני מקבעת בצורה כזאת. כרגע לצורך העניין תקעתי נידל. תודה רבה, מחט לפח מחטים. תקעתי נידל, אני רוצה להתחיל בביצוע טרוקר, קדימה להתחיל להגיש לי. כפות. חובש תמיד צעד אחד לפניי, כבר. חיטוי, מה זה? לא מתחילים בכפות, לא יבוצע. חיטוי, לפתוח את זה. עוד חיטוי. כרגע אני באמת סופרת לצורך העניין, צלע ראשונה, צלע שנייה, 3 ו-4, בין 4 ל-5, שזה האזור הזה, אני הולכת לבצע את הטרוקר שלי. עוד חיטוי, עוד לא מספיק לי. עוד חיטוי, מצוין, אתה לא נוגע בזה. מצוין, תודה רבה, להגיש לי הלאה. כן, מה יש לי הלאה? הרדמה, להראות לי את האמפולה שלא התבלבלנו ואנחנו מזריקים לו משהו אחר, להגיש לי עם האמפולה. שימו לב, החובש צריך להיות ממש מקצועי, תודה רבה. מה שאנחנו עושים כרגע, באמת בצורה של הסננה, בצורה כזאת, פח מחטים, כן, כרגע, בוא שים את זה, רגע, מה עושים? באמת עולים על כפות בצורה שהיא מאוד סטרילית, שימו לב. באים בצורה כזאת, בצורה מהירה, לא יסתדר, לא נורא. באים בצורה כזאת, בצורה שהיא ממש מהירה, ומסתדרים. כן, קדימה, סטרילי, פרוסי. להגיש לי את זה ממש ככה, חובש יודע איך מגישים, בסדר? בצורה כזאת, באים, פורסים, אני רוצה כרגע איזשהו משטח שהוא סטרילי. כן, הלאה, להגיש לי את הסקלפל. תודה רבה. זה לא אנטי. זה לא. יפה. פח מחטים, יפה. להמתיק, תביא את זה. דימומים, קדימה. מה זה הפתיחה הזאת, הגורה הזאת? לפתוח, לקרוא את זה. תודה רבה. כן, דימומים. זהו, מספיק, הדיונים להתחיל להגיש לי. קדימה, מה יש עכשיו? איפה הפען שלי? בצורת ארטיק, מעולה. באה בצורה כזאת ומתחילה לפסק פה את האיברים שלי. מתחילה לפסק, להחדיר את האצבע. וקדימה. באה בצורה כזאת, תופסת את הקטטר, הרופא מגיע, שם דרך החור, ובא, מרגיש את החור שלנו, מרחיב אותו. בצורה כזאת, אפשר לעבור ככה. אין, דוקטור,
כבר שברת סטריליות. אין שבירת סטריליות. באים בצורה כזאת, חוזרים. כן, שסתום אליי, שסתום. איפה אתה לא נוגע בו. זה לא סטרילי, אתה לא נוגע בזה. אתה לא מחבר. לעזוב את זה, להפריד את זה רגע. אין דבר כזה, אתם לא מחברים. תביא את זה. אמרתי, איך מגישים את זה בצורה כזאת, בצורה של סטרילי. את אמרת מה לחבר. רק את זה מחברים. בצורה כזאת באים, באמת מחברים כחול לפצוע שהוא כחול, ואנחנו כרגע רואים באמת שיוצא לנו פה נוזל. קדימה, שקית לאיסוף שתן. את זה אתה יכול לחבר, מצוין. כבר מבעוד מועד אנחנו מכינים 8 רצועות לויקופלאסט. קדימה, אביחי, להכין 8 רצועות לויקופלאסט. מדאבל דיאסות שימו לב, שטוח לגמרי. כבר, מה אתם מגישים לי? מה עכשיו? גת הבזילים! מה אתם מגישים לי לפני כן? הקיבוע של הרופא. חבר'ה, להיות לפי הבנדולרה. מחט, יאללה, מחט. לפי הבנדולרה. כמובן שהגשתם לי את הפען הישר בצורה סטרילית, לקחתי אותו. בא בצורה כזאת. שימו לב כרגע לתפירה הגינקולוגית. גינקולוגיה. דוקטור של גינקולוגיה. לא רוצה את המחט הזאת. וזה מהו? יש מחט גדולה יותר? לא. אני רוצה את זאת. זה כמובן בצורה סטרילית. שימו לב כרגע איך הרופא מבצע את התפירה שלו. ממש. איך הרופא מבצע את התפירה שלו. דבר ראשון, הוא בא, המטרה שלי היא לתפור בצורת ריבוע מסביב לזה, אוקיי? לקבע מכל הצדדים ולמתוח. שימו לב איך זה מתבצע. ולמתוח את העור? בצורה כזאת, לוקחת צד אחד שהוא בלי מחט, צד אחד שהוא עם מחט, ומבצעת איזושהי קשירה שהיא מאוד מאוד מיוחדת. בצורה כזאת. שימו לב, אני חוזרת. באים בצורת ריבוע, באים מתחת לקטטר, בצורה שהיא ריבועית. באת מעל עכשיו. לא, מתחת, נכון? באת מעל. אוקיי, אז באתי מעל, לא. באים בצורה כזאת, לוקחים את זה פנימה, אוקיי? מבצעים את הקשירה שלי. יש קושר מעליים, לא? אין סיבה. ומבצעים את זה בצורה כזאת. אני אראה לכם בלי כפפות, שזה יראה בצורה. באים מפה, מתחת. מחדירים. צד אחד לוקחים בצורה כזאת, צד אחד בצורה כזאת, תופסים פנימה, קושר. בא לצד שמאל. עשיתי כבר עבוד שם. בא לצד שמאל. אפשר לחזק את הקשר. את כביכול רוצה להעלות את האור על הטרוקה? לא, אני רוצה לתפור כמה שיותר חזק. זה המטרה שלי. טרוקה בעצם, בדיוק. לקצר את החור. גת הבזילים. בא. זה מחזקת. שימו לב פעם אחרונה, אני אראה לכם בצורה כזאת. עכשיו, עדיין לא סיימנו, המטרה שלי באמת לקבע את זה בצורה שהיא ממש טובה. מה שאני הולכת לעשות, איזה שהן בלרינות מסביב. למה? כי זה מחזק לי ומקשיח לי. בצורה כזאת. עושה כמה בלרינות. אפשר כבר להוריד את המחט? כן, אפשר. אין סיבה הבאה. באים בצורה כזאת, מבצעים איזשהו קשר. בסדר, אני יכולה כמובן גם לבצע בעזרת הפען שלי, להכניס את המחט. שימו לב שבדרך כלל, אתם תדעו, בדרך כלל גם בקליפ שתראו, כל התפירה, כל הפעולות, תמיד הרופא משתמש בפענים. כן, בסדר? יפה. פשוט באים, אפשר כמובן לבצע גם את הקשירה שלנו, להכניס את זה פנימה, אוקיי? גם את התפירה שלנו בצורה כזאת, לבוא להפריד. כמובן, באמת הרבה יותר נוח לו. לבוא לתפור, בצורה כזאת. מעט נראה יותר אפקטיבי. חשיבות להגן, אפשר להגן, אבל בשביל הרופא הוא רגיל כל כך. שימו לב, בדיוק. שימו לב שבצורה כזאת באים, לאחר מכן, ובאמת אנחנו יכולים לגזור את השאריות. יפה, פח לחתים. פח לחתים. יפה, בצורה כזאת. כרגע הרופא סיים את הקיבוע שלו. שימו לב שהרצועות לא כל כך צריכות להיות לי מוכנות. מה אני עושה איתם לפני הקיבוע, תוך כדי שהרופא עושה את הקיבוע של החוט ומחט? בוא תן לי. לוקחת